חצי ראשון פתחנו לא טוב, נתנו להם להשתלט על המשחק, הם הגיעו למצבים, אמנם החמצנו פנדל, אבל זה היה חצי רע שלנו. חצי שני עלינו הרבה יותר טובים, נחושים, הגענו למצבים, הבקענו שער יפה, היה לנו עוד מצב אחד או שתיים להכריע בכלל את המשחק, אבל אני חושב שנקודה משקפת את מה שהיה פה היום. אני חושב שהפלייאוף העליון הזה בכלל הוא פלייאוף לא קל, יש משחקים שהם צמודים, היכולת פחות או יותר שווה בין הקבוצות. אני חושב שיש מאבק כמעט על כל המקומות, על ארבעת המקומות הראשונים, כל שש הקבוצות נלחמות. ואנחנו במאבק הזה, אנחנו נמשיך בו עד הסוף, ניתן את כל מה שיש לנו. אחד הדברים שמשמחים אותי זה שאנחנו משתפרים כל הזמן, משחקים יותר טוב, אנחנו מפקיעים יותר, סופגים פחות. אם ניקח את כל שלושת החודשים האחרונים, מאז שעשינו את השינוי בקבוצה, הקבוצה הזאת בהשתפרות מתמדת, ואם זה לא משהו שהייתי רואה אז הייתי מאוכזב, אבל בגלל שזה מה שקורה אז אני מאושר. תראה, אני חושב שיש למכבי חיפה סגל מאוד רחב, והשחקנים תמיד צריכים להיות מוכנים, גם מנטלית, ואני יודע שזה קשה לשבת על הספסל, הייתי שחקן, אבל הם צריכים להיות מוכנים בדיוק לרגעים האלה. אני חושב שגם שמואל שיימן, שלא שחק הרבה זמן, נתן משחק יוצא מן הכלל טוב, עידן ורד נכנס מצוין, בשביל זה הם נמצאים פה, ואני שמח בשבילם שהם עזרו לקבוצה היום.